מזל טוב לחתן, איפה יש? הנה הוא שם. דברים השווים לאהבת השם ואהבת אשתו, שכידוע נמשלו בשיר השירים. אז דיברנו יום חמישי בלילה שיש כלפי השם, יש אהבה שכלית, חובית, ויש אהבה טבעית. מטרילים באהבה שכלית, שחייבים לעבוד את לאהוב את השם, ומטפסים מדרגות גבוהות של אהבה טבעית כמי שאוהב את החיים. אבל במה זה בא לידי ביטוי? זה לא דיברנו. במה בא לידי ביטוי האהבה השכלית של השם והאהבה הטבעית? זה מוסבר בשו"ת משיב דבר של הנציב א' מ"ד. אהבה שכלית כולם יודעים. בכל אהבך, בכל נפשך ובכל מודיך. בכל אהבך עם היצר הטוב והיצר הרע. כלומר, לעשות מה שאומר היצר הטוב ולא לעשות מה שעושה אומר היצר הרע. אם אדם עושה מה שאומר היצר הטוב, זה אהבת השם. אם הוא מתגבר על היצר הרע, זה גם עבודת השם. קידושין למטה עמוד ב', ישב ולא עשה עבירה, מלא עליו הכתוב, יהיה לזה מצווה, כי יצרו תוקפו. ב. בכל נפשך. אפילו נוטל את נפשך. ייהרג ואל יעבור. או נפש בנו, כמו עקדת יצחק, מוכן למות. דבר שלישי, בכל מאודיך, בכל ממונך. אדם אוהב ממונו, וזה לא עבירה. זה עבירה להגזים, אבל אדם אוהב ממונו. צדיקים, ממונם חביב להם מגופם. לכן יעקב אבינו חזר בלילה בשביל פחים קטנים, כי מרוויחים אותו ביושר. הכסף לא צומח על העצים, קשה להשיג אותו, והוא מאוד נצרך לדברים חיוניים. לכן אדם אוהב את ממונו, ובשביל אהבת השם הוא מוותר על ממונו. זה אהבה שכלית. בכל אהבך, יצר טוב ולא יצר רע. לא מצוות, לא עבירות, בכל נפשך, מסירות נפש, ובכל ממונך, כספך. אהבה טבעית, זה דבר שסוחף את כל האדם. אז כמובן, גם הוא עושה בכל אהבך, בכל נפשך, בכל מודיך, ודאי. אבל אצלו זה לא כרוך במאמץ, הוא שמח. כל ימיי הייתי מצטער, מתי יבוא פסוק זה לידי, עכשיו בא לידי, אני שמח, הוא שמח לעשות מצוות, הוא שמח לא לעשות עבירות, הוא שמח להפסיד כספו.
בשביל ריבונו של עולם. הוא עושה אותם הדברים. אבל הוא מחכה לזה. מחכה להזדמנות. שמח לעשות את זה. הוא חי מזה. קודם צריך אהבה שכלית, לאט לאט זה מזכח את הטבע, והוא מגיע לעבודה, לאהבה טבעית. פשוט. אהבה טבעית זה יחידים, זה לא אנחנו. אנחנו קצת אהבה טבעית. אותו דבר, בין איש לאשתו. אהבה טבעית, אהבה שכלית, אהבה טבעית. הוא יודע שהוא צריך לאהוב את אשתו. והוא חתם על הכתובה. הוא אחרת, מה, הוא לא מוסרי, הוא לא שווה. לכן הוא אוהב אותה, בכל אופך, יצר טוב. ולא יצר. היצר הטוב אומר לו, תעשה לה טובה, עושה לה טובה. היצר הרע אומר לו, אל תעשה לה טובה, אל תעזור לה. הוא לא מקשיב ליצר. לפעמים, מה שטוב לאשתו, זה לא טוב לו. אבל הוא מתגבר על יצר. והוא עושה דברים. לטובתה. ובכל נפשך, זה כבר נדיר, נהרג בשביל אשתו. אבל לפעמים, הוא לא נהרג, אבל הוא חי חיים קשים. כי אשתו בהיריון, 9 חודשים, לא מסוגלת לעשות כלום, והוא צריך לעשות את הכל, הוא משתגע. הוא לא מת, אבל כמו שאומרים בברית מדוברת, זה הורג אותו. ולפעמים גם אחרי הלידה, יש לה דיכאון אחר לידה, אז גם הוא נכנס לדיכאון. אחד אמר בקופת חולים לאחות, בבקשה, אני ממהר. איש בן 80 הוא ממהר. לאן אתה ממהר? לבית חולים. מה קרה לך משהו? לא, לאשתי. מה קרה לה? אירוע מוחי. אז מה קורה לה? היא שוכבת, בלי הכרה. מתי זה קרה? לפני 50 שנה. זה 50 שנה? כן. אז מה אתה עושה? אני יושב לידה, מטפל בה. והיא מכירה אותך? לא. אז למה אתה שם? אני מכיר אותה. זה גם מסירות נפש. לא מתים מזה. אבל זה משבית לו את החיים. סיפור אצל היוונים העתיקים, אורפאוס. בשאול, אשתו של אורפאוס נושכה על ידי נחש תחת החופה וירדה לשאול. הוא אומר, אני יורד לשאול להביא אותה. ובשאול כל מיני סכנות וחיות טרף, הוא מסכן נפשו 1,000 פעמים להציל אותה. טוב, בסוף הוא לא הצליח. זה לא קרה, כן? זה סיפורי יוונים. לא מאמין שהם היו כאלה. אבל הסיפור בסדר. בכל נפשך, ובכל מודך, בכל ממונך. אשתו רוצה דברים. זה עולה כסף. אז הוא קונה. ואשתו אומרת לו, אני נוסעת לתל אביב בשביל לקנות נעליים. ובירושלים אין נעליים? לא. אין נעליים? לא.
בדקתי בכל החנויות, אין עליי. הוא לא מבין. הוא מחכה לאוטובוס, יש חנות נעליים אחורה, נכנס, קונה, עולה לאוטובוס. אשתי היא לא נורמלית, אל תדאג. היא חושבת עליך בדיוק אותו דבר. פשוט, אתם שונים. אז לפעמים, זה עולה כסף. מה נעשה? זה מנפשה. היא חייבת לקנות, לא יודע מה, כובע חדש. למה כובע? בכל מודך. בכל אופך, בכל נפשך, בכל מודך. אהבה שכלית. יש. אהבה טבעית. הוא כל כך מאוהב. הוא שמח להתגבר על היצר. הוא שמח לוותר. הוא שמח לעשות בשביל הדברים. הוא שמח לתת לה את כספו. בקיבוץ בהתחלה היה קומונה. הכל היה שייך לכולם. כל הבגדים היו שייכים לכולם. אחד בא למחסן בגדים, לוקח מכנסיים. לפעמים יום שישי היה בעיה, נגמרו כל המכנסיים. נשארה חצאית, מה הוא יעשה? או מכנסיים ארוכים מדי, קצרים מדי. טוב, זה בלתי אפשרי. עשו מה שנקרא מחסן א', כל אחד מקבל כל שנה שני מכנסיים, שלוש חולצות, ארבע גרביים, וזהו, וזה שלו. זה לא הלך, כי אחד הולך בלי גרביים, הארון שלו מלא גרביים, אבל הוא יושב עם המרפקים על השולחן, כל החולצות שלו מלאות חורים, ויש לו ערימות של גרביים. קראו לשיטה הזאת מחסן א'. טוב, שיתאבד מחסן ב'. אתה מקבל כל שנה תקציב 100 לירות, אתה יכול לקבל גרביים, מכנסיים, מה שאתה רוצה. לא הלך. למה? אחד הוא לא צריך בגדים. הוא לא מבזבז בגדים. הוא פקיד בקיבוץ. השני עובד קשה, כל הבגדים משתפשפים. אבל הוא אוהב טיולים, ולא הוא לא אוהב טיולים. אז יש לו תקציב בגדים בלתי מנוצל, ואין לו כסף לטיולים. וזה, הוא לא רוצה לטייל, יש לו תקציב טיולים. אז עשו תקציב אישי. יש לך תקציב כולל. אם אתה רוצה, אתה קונה גרביים, נעליים, טיולים, מה שאתה רוצה. זה לא הלך. למה? כי אחד, הוא לא צריך כלום, ואשתו צריכה. אז הוא, יש לו תקציב בקיבוץ, ולאשתו חסר. אמרו, טוב, תקציב כולל, הוא ואשתו. אני זוכר בפורים, עשו הצגה, איש ואשתו, היא הולכת עם מעיל פרווה. הוא הולך עם בגדים קרועים לגמרי. על הגב יש לו שלט תקציב אישי, ובין התו תקציב אשתי. וכל התקציב הלך לאשתו. לא משנה, בכל מאודיך. זה אהבה שכלית. לאט לאט הוא זוכה לאהבה טבעית. שזה לא מכביד עליו, הוא שמח, הוא תואם את החיים. שמה תאמרו? לא נכון. בניסויים זה הפוך. בהתחלה אהבה טבעית. הוא מת עליה, הוא חושב עליה, הוא מתעלף. באמצע שיעור של גמרא, חושב על אשתו. לא אכפת לו, אביי, רבא,
תוספות, זה סתם תוספת מיוחדת, מדויה. הוא אומר לו, הרם, אתה מקשיב? כן, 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 אני, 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 אני מקשיב. על מה דיברת? כן, דברים חשובים. אבל, הוא אגואיסט. לאט לאט, הוא מבין מה זה אהבת שכלית. אבל זה לא נכון. האהבה הזאת היא לא אהבה טבעית. היא סתם אהבה הנאתית, אגואיסטית. כשהוא רואה אותה, היא יפה. תקנה לך פרחים. הוא לא אוהב אותה, הוא אוהב את עצמו. מעשה באחד שבוכה. דמעות של איש. הוא אומר לו, הרם שלו, למה אתה בוכה? אני אוהב בחורה. נו, זה יפה מאוד, ואהבת לך גם אותך. לא, אבל היא לא אוהבת אותי. אז מה זה קשור? אבל זה מה זה קשור? אני אוהב אותה, והיא לא אוהבת אותי. אמר כן, כתוב, ואהבת לך כמוך, ולא כתוב, ויואב כמה. רעך, אותך. הרב, אתה לא מבין כלום מה זה אהבה. אני מבין את הכל. אתה לא אוהב אותה. אתה אוהב את עצמך. וכשאתה בנוכחותה, אתה נהנה. אז אתה רוצה שהיא תהיה שלך. אם היית אוהב אותה באמת, היית שובר את הראש. מה אתה יכול לעשות כדי לשמח אותה? כן, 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 הרב, מה לעשות כדי לשמח אותה? תחפש לה שידוך נורמלי. סוגריים. זה לא קרה. זה דוגמה. כמו שיש צ'ק בבנק עם פס. לא אמיתי, לא, לא לשימוש, לא, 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 לא. אז גם הסיפור הזה, זה לא קרה. זה סתם משל. הוא לא אוהב אותה. הוא אוהב את עצמו. ואסור לאהוב את עצמו? מותר לאהוב את עצמו. ואהבת לרעך? כמוך. אז אני גם אוהב את עצמו. אבל צריך לאהוב את השני. לא רק את עצמו. לכן, זה לא אהבה. זה בדיחה ידועה. אתה אוהב דגים? כן. אז למה אתה לא זורק אותם חזרה לים? הוא לא אוהב דגים. הוא אוהב את החך שלו, שהדג עובר בחך. הוא מרגיש בגן עדן שהדג נמצא לו בחך. בקיצור, זה לא אהבה. זה אהבת עצמו. אז יש אהבה שכלית. ברוך לאהבך, ברוך לנפשך, ברוך למדיך. לאט לאט עם הזמן זה נעשה אהבה טבעית. הוא עושה אותם הדברים, אבל לא במאבק ובקושי ובוויתור. לא. הוא שמח שיש לו הזדמנויות. הוא מחפש הזדמנויות. לתת, לוותר, להוכיח לה ולעצמו. כמה הוא אוהב אותה. אם כן, עשינו הקבלה, כמו בשיר השירים. כמובן, שיר השירים זה אהבה טבעית. זה לא אהבה שכלית. קריאת שמע, רש"י, ספרי, זה אהבה שכלית. חובה, חובה פרה, נפשך, חובה בדרך. שיר השירים. זה חולת אהבה אני, עזה כמוות אהבה. זה דבר טבעי, פנימי, לא זוכים לזה מן ההפקר. על ידי הרבה אהבה שכלית, זוכים לאהבה טבעית. לא יודע כמה שנים, לא, לא משנה. לאט לאט זוכים. על ידי ויתורים, לפעמים יש ויכוחים, בסדר, מוותרים. מה, אז תמיד אני אוותר לאשתי? כן, תוותר, לא קרה כלום. זוכרים את הבדיחה הרעה. אומר לחברות, אתה יכול לסדר לי שידוך? כן, אבל אישה רעה. תגיד, אתה לא נורמלי? לא, כי כתוב בגמרא, מי שיש לו אישה רעה, אין לו גיהינום.
כי יש לו גיהנום פה, גיהנום פה כמה? כמה עשרות שנים. אחר כך יהיה גן עדן. תגיד, אתה לא נורמלי? אני נורמלי, בוא, אני אומר לך דברים הגיוניים. תסדר לי אישה רעה. מה אפשר לעשות? חיפש לו אישה רעה. אחרי חודשיים אומר, עבדת עליי, אה? אישה טובה, אה? לא, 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 לא. מה לא, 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 לא? כל דבר שאני צריך היא עושה. אני מבטיח לך. חיפשתי את המחשפה של הכפר. אבל היא כל כך טובה. לא יודע, תשאל אותה. שואל אותה, היא אומרת לו, רצית בזכותי לא ללכת לגיהנום? לא! זה לא קרה. אז אנחנו מברכים את החתן שלא יהיה לו כזה. שיהיה לו גם פה, גם שם. עכשיו החתן יגיד דברי תורה.